ליד ועד פייסבוק. אתה נהנה? אתה נהנה לשבור תחנות דלק? קח תמונה. איזה וידאו. קח את הכל. קח את כל הצינור. ככה, ככה יוצאים להופעה, אתה מבין? עושים משהו בדרך, חייבים. יאללה, מסודר, בוא. גאון. צפצפים. לא כדאי שנקרא למישהו? לא, יש להם טכנאים לזה, זה לא שהם מוצפים. מדהים. יאללה. יאללה, זזנו? ביי. מה זזנו?